חולון בינתיים עם פתיחה טובה. מנקו לכדור חוזר. כל הזריקות האלה של הרצליה מחוץ לצבע של אונואקו ושל סמי כהן טובות לחולון. מנקו שלשה, וואו, איזו פתיחה של רפי מנקו. הצליח לקלוע גם מבחוץ, גם בתנועה ללא כדור. שלשות. 4:54 על השעון, 16:12 לאורחים. עוד חטיפת כדור עכשיו, שוב מגיע חוטף את הכדור עד הסוף, מסיים את זה. כדי לא לתת לו לזוז, הנה מגיע עכשיו גיא פנימי שהגיע כדי לשמור עליו, ופאפ מטעה אותו, זז צעד לאחור ועושה את הנקודות. שלוש שניות, רגלנד לוקח את הכדור הזה, עוד מסירה למגי, שנייה אחרונה, והכדור נכנס, קם בסבלנות, ועוד שלשה חולון פותחת. רגלנד מנצל את זה יפה, הנה פה, לפינה, ג'ונסון מוותר מכיוון שהוא מודע לאחוזים שלו, ומגי קולע. ומגיע היה מולו, וזה עולה להרצליה בשלושה. 9 הפרש, לזכותה של הפועל חולון. בב עם עוד ניסיון לשלוש, והשלשה הזו נכנסת ראשונה שלו הערב. זה השלשות של בב, במשחק הראשון ומת המשחק השני כמובן. הנה פה, אתה יודע, הוא לא לבד, אבל הוא לא יסתכל על אף מקום מלבד הטבעת וימשיך לזרוק. עכשיו מבחן אופי גדול להפועל חולון לעמוד בלחץ הזה. הרצליה חוטף את כדור, בוקר שולח את בב עכשיו כל הדרך עד הסוף, יש לו נקודות, גם עבירה, ואנחנו עם פסק זמן של גיא גודס. איזה 10 דקות ממתינות לנו כאן. בב מרחוק מחטי, בב מתעודף את זה פנימה, הולך עם זה עד הסוף. הנה הוצאת הכדור, מגיע עכשיו על ון בליט, נכנס עליו עד הסוף, פעולה טובה שלו. שוב לתוך הצבע, וכשהוא נכנס, מוציא את העבירה, סליחה, זה הס... בין שניים, מנסה להעביר את הכדור הזה, והוא מסגר. נכנס שם פנימה על ון בליט, עוד אותה, דלטון לשלשה, ודלטון מדייק. בוקר מקבל את זה. בב מקבל, הולך פנימה לאון וואקו, על ג'ונסון, ועושה עליו את השתיים. רגלן, פשוט קל וטוב. הנה הזריקה מרחוק, והכדור של דלטון נכנס. סל ענק ברגע חשוב. דלטון היה בעניינים עם השלשה, עם החדירה, עכשיו עוד שלשה. 8 שניות להתקפה, 7, התקפה סופר חשובה. רגלן עכשיו, רגלן, 2 שניות, שנייה, הולך לקייזר, מתרומם את הסל. סל ענק, מתרום 5. זהו, הפועל חולון 1, בני הרצליה 0, משחק הקרבה גדול, וחולון גונבת את הביתיות בני הרצליה.